יודעת שמחר אני אקום באותו מצב שיצאתי מפה. אני רואה שהוא ממש עברי וכאילו המתקנים מערך לי. אני ב4 שנים האחרונות עברתי דרך לא פשוטה. חולה בפסיורזיס, אצלי זה היה על הקרקפת, היה לא קל, עשיתי קר אחת, עברתי לפיה, חוסר ביטחון, דיכאון. לפני שהגעתי להחלקה אצל נועה הייתי מתנהלת פחות טוב עם השיער, הייתי משתמשת בג'לים, הייתי עושה מחליקים, פניק. אחרי 3 שנים הצלחתי להיפטר מזה, רציתי להאריך את השיער שלי, הוא ערך והוא חזר, אבל הוא חזר בגדול. שיער מלא, מקוזז, קשה, כאילו ברמה שהייתי צריכה לקחת יום חופש כדי לטפל. השיער שלי התקצר נורא מקדימה. הייתי צריכה לקום בבוקר מוקדם לפני, לחשוב מה אני עושה היום עם השיער. חשבתי שזה כאילו יחזיר לי את הפסיורזיס שהיה לי. נורא פחדתי מהתהליך, כי אצל הרבה בנות שראיתי שהלכו ועשו החלקה, השיער שלהן נשבר, או שהוא נהיה קצת. אני מלא שאלות, איך בעצם התהליך עובד, אם זה באמת יעזור, ואם אני אראה תוצאות. אני ממש מרוצה, וכאילו גם מבחינת, עזבו הנראות, כאילו מבחינת הצמיחה של השיער, כשאני קמה זה פחות כאבי ראש. באמת איך אני אקום מחר בבוקר, זה באמת עושה חיים הרבה יותר קלים. סבבה, ערך השיער, עכשיו נעשה החלקה. פתאום נועה קפצה לי. כמובן לא היססתי, אז הלכתי, וכמובן שהיא לא החזיבה. היא הוציאה אותי מינימום ביונסה. מי שיש לה שיער מטולטל, מי שיש לה שיער טיפה מקורזל, שמתקשה כאילו להסתדר איתו בבוקר, באמת חד משמעית שתבוא, אבל תדע שזה תהליך והיא צריכה להתמסר לזה, אבל זה שווה את זה ממש. תראו איזה שיער, תראו את הברק. וואי נועה, את חייבת לראות איך השיער נראה אחרי החפיפה. הבשתי רק בקטנה, תראי איזה, וואו. פשוט וואו, נגיד ביי על תוספות שיער, כי אין צורך, אם את לא מבינה כמה זמן זה חוסך לי בבוקר, וכמה כיף להיות ככה, וואו, פשוט נדיר. מושלם, תודה.